וואו, זה היה קשה. למאסטר שף. בבקשה, ניקיטה, הבלוג הולך אליך. אני פה כי יש לי בשורות עצובות לספר לכם. מחרפן אותי. ניקיטוש חזר מקניות, אני סיימתי אימון רגליים, היה מעולה, אני אעזור לך. מקפיא, קרה. יש כאן המון חלבון. פירות יער. לכם בחוץ או במקרר? נראה לי במקרר. מוש מוש. התחלתי לקחת כל בוקר ויטמינים. יש כאן אומגה 3 שאחרי זה זה עושה לי טעם לוואי בפה של דג. הבנתי שזה טוב אז אני לוקחת את זה. אני לוקחת גם ויטמין D3 ואני לוקחת קומפלקס HNS. אם יש משהו שאני שונאת זה שהכדורים גדולים. הקטנים תכלס הכי קל, שתי שניות. אופה, טרם. ועכשיו הגדולים. לא הצלחתי. וואו, זה היה קשה. Beyonce's hair brand, new hair brand that she just launched. Filming, like, I quite literally praying about it. Oh, I also my first part. We all know. Niki מבשל אוכל להמשך השבוע. למאסטר שף, לך כבר! מה יש לי לעשות שם, תגידי? לנצח! לא רוצה. משך אולי, והם אמרו שבאלו מסתובב. היום זה יום עריכות, אני בדיוק סיימתי לערוך קטע של ולוג שניקיטה צילם בשביל הוולוג הזה. אני חייבת להגיד, אמרתי לך את זה כבר, לא נראה לי שומע אותי כי הוא עם האוזניות. מה? ניקיטה ולוגר מעולה, וכל העולם שואל מתי ניקיטה חוזר ליוטיוב. יום אחד, אני לא יודע עכשיו להגיד. אני אשים לכם בכל מקרה את הערוץ של ניקיטה בתיבת מידע למטה, תרשמו אליו, הוא ממש קרוב ל-100,000 רשומים. אז כל הכבוד. אמרתי לו, וואו, אתה דיברת כל כך יפה בוולוג שצילמת לי, שאני הסתכלתי ואמרתי, אני לא מדברת ככה טוב. הבן אדם מתבטא מדהים, אני באמת גאה בך, כל הכבוד. תודה. תודה. טוב, אני לא אפריע לך, יש לו מחר מבחן, הוא כבר סיים ללמוד. חשוב להדגיש, כן. כן, חשוב להדגיש, כי הוא עכשיו משחק במחשב. מה שיפה בכל זה, במשרדים שלי ושל ניקיטה, זה שאני כאן, נגיד, עורכת, זה מה שבדרך כלל אני עושה, כמו היום, וניקיטה בצד השני משחק במחשב, ואני לא שומעת שהוא משחק, ואני גם לא מפריעה לו. למה? בגלל האוזניות האלה שיש לו. מה זה האוזניות האלה? זה אוזניות של סקל קנדי. מגניב. איבו, בוסט, משהו שם, אני לא זוכר איך קוראים להם. איפה קנית את זה? קניתי את זה ב-KSP. אוקיי, סבבה. קיצר לפרסומת, פשוט וואו, זה מדהים, כמה שזה עובד טוב, הוא ליטרלי לא שומע כלום ממה שאני אומרת. אז היום ניקיטה הולך לשטוף כלים ולעשות כביסה לבד. סליחה? שבת. סתם, אני הולכת לעשות את זה. כי זה, האמת, זה התור שלי. יש לנו תורות, כמו שאתם יודעים. לפני כמה שבועות, אז המכונת כביסה שלנו הלכה לעולמה, והקטע שאני בדיוק הייתי במילואים, ולא יכולתי לטפל בזה, כי לא חזרתי הביתה, אז ניקיטה היה צריך לטפל בזה בעצמו, ואמרתי לו, שומע, נראה לי זה אחלה תוכן מעניין, אז בוא נעשה שוב פלשבק לעבר. בבקשה, ניקיטה, הוולוג הולך אליך. היי חברים, אני פה
פה כי יש לי בשורות עצובות לספר לכם. אחרי כמעט 6 שנים ביחד, היא פשוט הפסיקה לעבוד. אני כמובן מדבר על מכונת כביסה שנמצאת מאחוריי. הייתה הפסקת חשמל והיא פשוט הפסיקה לעבוד כמו שצריך. במשך אולי שבועיים, אולי 3 אפילו, ניסינו לתקן אותה בכוחות עצמנו, בלי להזמין טכנאי. לא הצלחנו לעשות את זה לצערי, והגענו להחלטה שלהזמין טכנאי פשוט לא יהיה משתלם כלכלית, ולתקן את המכונה הזאת, כי זה יעלה כנראה התיקון לא פחות מחצי המחיר של המכונה. המכונה הזאת די זולה. קניתי אותה כשעוד גרתי לבד, לפני שעברנו לגור ביחד עם מיכל. לצערי, נצטרך להגיד ביי למכונה הזאת. אני כבר חקרתי את השוק מכונות כביסה, ובחרתי לנו מכונה חדשה. אז עכשיו אני מתלבש, ויוצא לחנות לקנות את המכונת כביסה, להזמין אותה. יורד מבול בחוץ. אני צריך להתלבש ממש טוב, ותאכלו לי בהצלחה. אז ככה, מכונת כביסה שאני חיפשתי ואני רוצה לקנות, אין אותה פה כרגע. זאת אחת המכונות ששקלתי לקנות, בסוף ראיתי איזה שהן תגובות, לא המלצות לא טובות על זה. אז אני כרגע הסתכלתי על כל המכונות כביסה שיש פה, אני רוצה את זאת שחיפשתי ומצאתי באתר, אז אני אחכה כרגע לנציג. טוב, אז קניתי את המכונה, שילמתי עליה. הבעיה היא שהמשלוח לא מסתדר לי עם העבודה כל כך, אז אני אצטרך לחכות עוד שבוע שלם בלי מכונה, כשאנחנו כבר מעל 3 שבועות בלי מכונה, וזה קצת קשה. אני לא יודע איפה אני אחפש את הדברים שלי, ואז צריך לחכות גם להתקנה, אבל אין מה לעשות, ככה זה עובד. עכשיו אני אסע הביתה ולנוח. די, עשיתי הרבה דברים היום. עדכון חדש, כנראה אני לא אצליח לשרוד עוד שבוע שלם בלי מכונת כביסה, כי עוד מעט יגמרו לי גרביים ותחתונים, וגם שאר הבגדים כנראה. אז מה שאני הולך לעשות, אני הולך למכבסה ציבורית. כן, פעם ראשונה שאני הולך למכבסה ציבורית. מצאתי גם מכבסה עם שירות עצמי, ככה שאני לא צריך עכשיו לתת את הבגדים, לחכות כמה שהוא זמן, ואחר כך לאסוף אותם. מה שאני אעשה פשוט להכניס בגדים למכונת כביסה, אחר כך למייבש, לקחת אותם וללכת הביתה. בזמן הזה, לא יודע, הראה טיק טוק קצת. אז זה מה שאני עשיתי. כרגע חילקתי את כל הערימה של הבגדים המלוכלכים, תראו כמה. חילקתי אותם לבגדים הכרחיים, גרביים תחתונים וחולצות שאני לובש בדרך כלל, פלוס מן הסתם של מיכל. והערימה הזאת זה שכל הבגדים שכרגע לא כאלה חשובים, ואפשר להסתדר בלעדיהם שבוע נוסף. אורז את הכל בתיק גב כזה גדול ויוצא לדרך. והמכונה החדשה כבר הגיעה. הנה כאן הישנה עומדת לה בצד, לא מפריעה. והחדשה, כמו שאתם רואים, היא עדיין בתוך האריזה. דיברתי עם הנציגים שלהם, של החברה הזאת, והם אמרו שבעצם אני לא צריך התקנה, אני יכול לעשות את זה לבד. כאילו, הם הציעו לי לעשות את זה לבד, יכלו גם לשלוח טכנאי, אבל זה א' לוקח מלא זמן, וב' להתקין מכונת כביסה לא קשה בכלל. אז אני הולך לפתוח אותה עכשיו, ואז אני אתחיל סוף סוף לעשות כביסה. קדימה! כאן יש הוראות איך בעצם לחבר את המכונה. אגב, אם אתם עושים את זה, אל תשכחו להוציא ברגים מהצד השני. בואו אני אראה לכם. ברגים כאלה, יש בדרך כלל 4. אלה ברגים שחייבים להוציא לפני שמתקינים את המכונה. כי אם לא, המכונה במקרה הטוב לא תעבוד, במקרה הגרוע פשוט תשבר. כי הם מחזיקים את הטוף, לא נותנים לו לזוז. כדי שבזמן הובלה הוא לא ישבר. תראו אותה, איזה יופי. זה מסתובב, וזה נלחץ, ורגע האמת, פותחים את הדלת. וואי! כאן יש כל מיני תוספות, צינור וכל השטויות שצריך להתקין. מסתבר שזה קצת יותר קשה ממה שחשבתי, כי גם המברגה שלי לא עשתה שום דבר. גם אני לא מצליח להוציא את הבורג. זה לא מסתובב. זה יהיה בעיה. מצאתי פתרון. יש לי ידית כזאת, וככה אני יכול להפעיל יותר לחץ. וזה מסתובב. איזה יופי.
טוב, שנייה, אני אניח אתכם. ראשון. שני. שלישי. רביעי, המכונה כמעט מוכנה לחיבור. היא עובדת! ייי! חיברתי אותה למים, חיברתי אותה לחשמל. הנה המכונה כבר מחוברת ומוכנה לעבודה. רק נשאר להבין מה להפעיל פה כדי שהיא תעבוד. ופה אתם יכולים לראות את כל הבלגן שעשיתי. אני אצטרך לנקות את זה עכשיו ולסדר. חזרה להווה. תגידו לי מה חשבתם על המיני ולוג של ניקיטה. אם אתם רוצים שהוא יעשה עוד מיני ולוגס לערוץ הזה שלי, האמת שהוא ממש זורם. איפה הגר... זאת הגירה והעבודה. הייתה לה את החברה התואמת שלה שלא מצאנו, והנה מסתבר שהיא בכביסה השנייה. כל השאר זה בגדים לבנים, אנחנו בדרך כלל מפרידים בין צבעוני ללבן, כי אם אנחנו לא מפרידים, זה פשוט יצבע את הבגד הלבן בצבעוני. ממליצה לכם גם לעשות את זה, נראה לי שאתם עושים את זה במלא, אז זה לא משנה. ניקיטה, אתה יכול להראות לי איך להפעיל אותה? אני שמה בפנים את הדבר הזה, סבבה? כן, עדיף לשים אותו מלמטה. ואז את מעבירה למצב כזה, כותנה. אוקיי. אז ללחוץ פה כשאני רוצה על זה. כן. אוקיי. ופה. פה? כן. זהו? נכון. וואלה, אני רוצה לציין לטובה את מכונת הכביסה הזאת. לא פרסומת או משהו כזה. לא נראה לי ניקיטה בכלל אמר לכם של איזה חברה זאת. הובר, האמת שמעולם לא שמעתי על החברה הזאת. אם תרצו לעבוד איתי אי פעם, אתם יודעים למי לבוא. היא גם לא הייתה כזאת יקרה. אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל היא שקטה בטירוף. זה הסאונד שהיא עושה. ניקיטה עשה עד עכשיו כמה כביסות, ואמרתי לו, וואי, אני שכחתי לגמרי שהפעלנו כביסה, כי לא שומעים אותה. במטבח, בקטנה, כזה שומעים, לא ממש. אני בסלון, אתם שומעים אותה? כי אני לא. עכשיו, אני מזעפתי על זה, כי עכשיו אני יכולה כאילו להמשיך לצלם ולוגים, מבלי שאני אצטרך לחכות עד שהמכונת כביסה תסיים, כי נגיד המכונת כביסה הישנה שלנו. טוב, האמת שזה בגלל שהיא ישנה, כי בהתחלה היא לא הייתה כזאת רועשת. אנחנו צריכים אגב להוציא אותה מהבית. היא סתם תופסת מקום והיא בכלל לא עובדת. בגלל שהיא ישנה, אז היא התחילה לעשות לנו רעש מטורף. כל חדר בדירה שמע שהמכונת כביסה עובדת. אז איזה כיף זה? סוף סוף השקט הזה. זה טוב ליוצרי תוכן. או לכל בן אדם בתכלס. אם יש משהו שאני שונאת ונראה לי הרבה מכם יסכימו איתי, זה רע של מכשירי חשמל, לא יכולה לסבול את זה. וואי, רע של בלנדר מחרפן אותי. איזה רע של כלי חשמלי אתם הכי שונאים. אני לא אוהבת גם רע של קומקום שמתחמם. קיצר, יש הרבה, אני יכולה לעשות לכם רשימה. זה לא מעניין אף אחד בינינו. סיימתי. אנחנו עכשיו אוכלים ארוחת ערב, בתיאבון. בתיאבון. ורואים אבטאר, לייב אקשן. האמת שלא ראיתי את האבטאר המצויר. ובינתיים אני ממש אוהבת את הלייב אקשן. אני ראיתי את המצויר, מאוד טוב. אהבתי. גם זה נחמד. יש כאלה שלא אהבו, אבל אני כן אוהב. מה יותר טוב? מצויר כמובן. או המקור, או מצחיק יותר. כן. בתיאבון. בתיאבון. That this avatar is not what you were there for me. And I wasn't there for you.